בשביל משאל עם אין צורך באישור ראש ממשלה. 6.5 מיליון אזרחים מצביעים ומשנים את גורלם במשאל עם סלולרי. העם יצביע ויקבע בכל נושא, בכל זמן. משאל עם סלולרי, המשאל המהיר, המדויק, השקוף והדמוקרטי ביותר. כולם מצביעים, גם הילדים. משאל עם, לדוגמה, האם תרצו שהשפע יהיה נחלת כולם ולא יהיו רעבים? האם תעדיפו את אלה שהתחייבו למעשר? האם תתחברו למעשר של העם במחצית השקל? האם תעדיפו תקשורת שכבוד האדם ורווחתו בראש מעייניה? האם תרצו להשפיע בהצבעתכם מה יהיה בתקשורת ומה לא? האם תרצו לשנות את שיטת הבחירות משלל מפלגות לנבחרת אחת? האם תרצו שנבחר את מנהיגינו על סמך כישרונם ויושרם? האם תרצו בחופש להחליף מנהיג כלשהו בכל עת? האם תרצו בחופש להצביע כרוב בכל נושא ובכל עת? האם תצטרפו לדמוקרטיה עולמית בה לכל אחד יש כל אחד? פנו למנכ״ל חברת הסלולר שלכם ודרשו משאל עם מיד. הצביעו היי ונשנה את גורלנו במשאל עם סלולרי.